יום חמישי מבורך לכל אחד ואחת מעם ישראל. יש לי בקשה שכל מי שרואה את הסרטון הזה יפיץ את זה ברשימת הקשר שלו בוואטסאפ לכמה שיותר אנשים, לפחות ל10 אנשים. מי שיכול, לכל הרשימת קשר שלו שיבורך. זה הכל זיכוי הרבים ולחזק את עם ישראל בתקופה המאוד קשה שאנחנו עוברים. ככה, כל מה שקרה בימים האחרונים, אין לנו הסבר, אין לנו בכלל הסברים, והרבה אנשים שואלים, אם בורא עולם אוהב את עם ישראל, למה הוא נותן לדברים כאלה לקרות? יש לי בתבונה שלי, בהרגשה שלי, בהיגיון שלי, בחוכמה שאני כזה קטן, אני כלום, כזה קטן אני, אבל במה שהקדוש ברוך הוא נתן לי, כל אלה שמתו, וזה כל המספרים כל הזמן עולים, כבר נהיה מעל 1,300 נרצחים ומעל 3,000 פצועים, ולצערי המספרים עולים ועולים. מה שקרה, שכל המחבלים האלה שנכנסו ועשו טבח נוראי, אז קודם כל תנחומיי לכל המשפחות שאיבדו את יקיריהם, ולאלה שיקיריהם פצועים, שתהיה החלמה מהירה. כל אלה מתו על קידוש השם. עכשיו עוד פעם, לעניין הזה שיש הרבה אנשים שאומרים, רגע, אז אם הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל ואנחנו עם הנבחר, אז איך יש כזו שואה? זה כמו שואה מה שהם עשו לנו. אז המשפחות הם אלה שכואב להם הכי הרבה, כי הם איבדו את יקיריהם, וגם לנו כואב. אמנם לא כמו של המשפחה הקרובה כואב, אבל גם לנו מאוד כואב, כי זה אחים שלנו. אז כל אלה שמתו לא למעשה מתו. הנשמה שלהם עולה למקום מאוד גבוה. כולנו בסוף נמות ונעלה למעלה. אז למעשה אף בן אדם לא מת. פיזית הגוף יורד לאדמה, קוברים את הגוף והנשמה עולה למעלה. אז אף יהודי לא מת באמת. אנחנו פשוט נמצאים בגוף, אז קשה לנו להכיל את זה, להבין את זה. כולנו בסוף יום אחד נמות, וכולנו נעלה למעלה. הם קדושים, אלה שמתו, זה חשבונות שמיים, אנחנו לא יודעים למה. הזמן שלהם, הם באו לתיקון מסוים, והיו צריכים ללכת בזמן הזה. ולנו זה קשה מאוד לתפוס את זה. אז למעשה אף אחד לא באמת מת. הנשמות שלהם עולים ישר לגן עדן עליון. והם היו הקורבנות. ולמה כל זה קרה לדעתי? בעבר, לפני 2000 שנה, בית המקדש השני חרב בגלל שנאת חינם ופילוגים ומחלוקות בעם ישראל. ולצערי, 120 חברי הכנסת שצריכים לעבוד דוגמה לעם ישראל, עסוקים בכבוד, בפנקסנות, בלהילחם על כיסאות, על תפקידים וכל הדברים האלה. אין אחדות, יש פילוג בעם ישראל. ולכן בשמיים צר מאוד לבורא עולם. זה כמו ילד שעושה מעשים רעים, משחק באש. אז האבא שלו צועק עליו פעם ראשונה, והוא לא מבין מה שהוא אומר לו. עוד פעם הילד מכניס את היד לאש. והאבא נותן לו איזו סתירה קטנה ביד, מכה ביד, והוא לא מבין את זה. והוא נותן לו אחרי זה סתירה בפנים וצורח עליו. הוא אומר לו, מה אתה עושה? אותו דבר, אנחנו העם האהוב על בורא עולם. ובורא עולם צר לו ועצוב לו וכואב לו שיש פילוגים בעם, שיש שנאת חינם. והדרך היחידה של בורא עולם לעורר את עם ישראל, לאהבת חינם, לאחדות, שיהיה אחדות בינינו, בכלל, שכולנו נתאחד וכולנו נהיה מקשה אחת, עם אחד. אז כל הדברים האלה קורים על מנת לעורר את עם ישראל, להתאחד, ולצערי זה בשעות קשות, ורק במלחמות זה קורה שאנחנו מתאחדים, רק בשעות לחץ ושעות כאלה קשות אנחנו מתאחדים, כי ביום יום יש הרבה פילוגים בעם ישראל, המון. אז זה סיבה אחת. והסיבה השנייה זה שנזעק לשמיים ונגיד, אבא,
הקדוש ברוך הוא תציל אותנו. הקדוש ברוך הוא כמה, מאוד רוצה שאנחנו נפנה אליו, על מנת שהוא יוכל לעזור לנו, להציל אותנו. אי אפשר לסמוך על הממשלה. אי אפשר לסמוך על הממשלה. העובדה שהקדוש ברוך הוא הראה לנו שביום אחד המחבלים עם מחשימם, החלאות אדם האלה, חיות טרף האלה נכנסו ועשו שפטים בעם ישראל. והצבא לא יכל לעשות כלום. ב10 שעות הראשונות הצבא לא עשה כלום. הם פשוט טבחו, נכנסו בית בית, אנסו, רצחו, שרפו, בזזו. וזה הוכחה לכך שאם הקדוש ברוך הוא לא יצילנו מידם, אנחנו לא נוכל להם. אם כל מדינות ערב ירצו להיכנס לישראל, תוך יום שלם הם יכולים להרוס אותנו. אבל הקדוש ברוך הוא לא נותן את זה. הוא רק רוצה לעורר אותנו. הוא רק רוצה לעורר אותנו. וכל מה שקורה לנו זה בגלל שלא היינו מאוחדים. והיה פילוג ומחלוקות ושנאה. וזה צר לבורא עולם. אז לכן לדעתי זה מה שקרה. בורא עולם רוצה שנזעק, נצעק, אבא תציל אותנו. רק אתה יכול להושיע אותנו. הקדוש ברוך הוא מחכה לזה. עם כל יהודי ויהודי, גם בבוקר וגם בלילה לפני שהוא הולך לישון, יגיד שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. וכל אחד שידבר עם הקדוש ברוך הוא. זה לא משנה אם אתה חילוני, מסורתי, דתי, חרדי. כולנו יש נשמה יהודית. לכולנו יש נשמה יהודית. לכן אני אומר, זה לא משנה אם אתה דתי או לא דתי. זה לא קשור לכיפה, לזקן, לכלום. כל יהודי שידבר עם הקדוש ברוך הוא, בשפה שלו, בדיבור שלו, שידבר עם הקדוש ברוך הוא ויגיד, אבא, תעזור לנו, תציל אותנו. תעזור לנו, תציל אותנו מידי הישמעאלים האלה. ועלה לי בראש, מה זה ישמעאלים? כל המחבלים, כל המוסלמים האלה נקראים ישמעאל. מה זה ישמעאל? מלשון ישמעאל. הקדוש ברוך הוא קמה על התפילות שלנו, בפה. בפה אנחנו יכולים להציל את עצמנו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו פה שנתפלל אליו, שנזעק אליו. הממשלה לא יכולה לעשות כלום, הממשלה לא יכולה לעזור לנו. אתם רואים, יש עזה, כל עזה, הם לא יכולים, ייקח להם המון זמן, זה קשה מאוד להשמיד אותם. רק הקדוש ברוך הוא יכול להשמיד אותם. ואם חס וחלילה תפרוץ מלחמה מהצפון, והאיראנים והחיזבאללה, אתם יודעים מה יהיה פה במדינה הזו? לכן חבר'ה, כל יהודי ויהודייה, לזעוק לקדוש ברוך הוא ולהגיד, הקדוש ברוך הוא, תושיע אותנו, תשלח את משיח בן דוד. רק המשיח יעזור לנו. רק הקדוש ברוך הוא ישלח את המשיח והוא יגאל אותנו מהאיסורים האלה. אבל שזה יבוא בדרך טובה, לא בדרך של מלחמות. כל הספרים הקדושים כתוב, אם עם ישראל יתקרב לבורא עולם ויזעק לבורא עולם ויפקה ויתחנן, אז זה יבוא בטוב. ואם זה לא יבוא בטוב, אז זה בא בצורה הזו. הקדוש ברוך הוא רוצה להתנקם בגויים על כל מה שהם עשו לעם שלו, לעם ישראל הקדוש. אבל חבר'ה, בוא נתאחד, שכל אחד יאהב אחד את השני. וזה לא משנה אם זה חברים שלנו, אחים שלנו, בני דודים שלנו, משפחה שלנו. שכל יהודי ויהודי יאהב אחד את השני, שיהיה אהבת חינם. רק באהבת חינם אנחנו נגבור על כל הדברים האלה. והקדוש ברוך הוא יראה שהילדים שלו מאוחדים ומתפללים וזועקים אליו. הוא יגאל אותנו. קדוש ברוך הוא יכול בשנייה אחת לעשות רעידת אדמה בעזה ובלבנון ולהרוג את כולם שם, אם הוא רוצה. קדוש ברוך הוא מצפה לעם ישראל שנשוב אליו. שובו אליי ואשובה אליכם. מה זה לשוב בתשובה? זה לא רק לשים כיפה לגדל זקן. שובו אליי ואשובה אליכם. פיתחו לי פתחו כמחט. תפתחו לי פתח של מחט ואני אפתח לכם היכל שלם. קדוש ברוך הוא רוצה רק שנדבר אליו, נתחנן אליו, נזעק אליו. הוא אוהב אותנו אהבה אינסופית. אנחנו לא יודעים כמה הוא טוב. למעשה אף אחד לא מת באמת. הגוף יורד לאדמה והנשמה היא נצחית, היא אינסופית.
אז למעשה אנחנו לא מתים. אנחנו עוברים מצב, ממצב פיזי, שאנחנו בתוך גוף, למצב שהנשמה יוצאת מהגוף ועולה לעולם האמת. אי אפשר לברוח מזה, כולנו נגיע לשם. אז למה שלא נתקן את המעשים שלנו, את הדיבור שלנו, את המחשבות שלנו, שכל אחד יעשה חשבון נפש עם עצמו, שכל יהודי ויהודי יעזור אחד לשני, לא רק בשעות מלחמה, ביום יום, שנהיה נחמדים, טובים אחד לשני, נעזור אחד לשני. שלא יהיה שנאה ופילוגים בעם ישראל. ובאמת, כל אחד ואחד צריך לעשות השתדלות להתקרב לבורא עולם. כל אחד. אי אפשר לברוח מבורא עולם. אי אפשר. בורא עולם רוצה את כולנו. בורא עולם רוצה שכולם ישובו אליו. אז יפה אחת, שעה אחת קדימה. חבר'ה, אם אנחנו לא נשוב לבורא עולם ולא נתאחד ולא תהיה אהבת חינם בעם ישראל, צר לי לומר, זה ילך וידרדר וידרדר עד שאנשים יתחננו ויפקו. המצב יהיה כל כך קשה שכולם יזעקו, אבא תציל אותנו. הממשלה הזו לא תוכל להציל אותנו. יש לנו את הצבא הכי חזק במזרח התיכון, אחד הצבאות החזקים בעולם, וזה חבר'ה מקסימים. חיילים האלה מלאכים, הם מסכנים את החיים שלנו למעננו. אבל אנחנו צריכים את האחדות הזו, צריכים את האהבת חינם הזו. חבר'ה, אני מבקש מכל יהודי ויהודי, תעשו מעשים טובים, תדברו טוב, בלי לשון הרע, בלי רכילות, בלי שנאת חינם, לאהוב אהבת חינם, לעזור אחד לשני, לתת צדקות, לסייע, ולא רק ברגעים כאלה של משבר וקושי ומצבי לחץ ומלחמה, ביום יום, חבר'ה, תעזרו אחד לשני. אנא מכם, תעזרו. אי אפשר לברוח מזה. יש לנו השם אחד, ושמו אחד. יש לנו מלך אחד, יחיד ומיוחד, הקדוש ברוך הוא אבא. אבא, אתה יקר. כל יהודי. אתם לא יודעים איך הקדוש ברוך הוא טוב. היצר הרע מנסה להפריד בינינו לבין בורא עולם. אבל בורא עולם לא יוותר לנו. הוא יעורר אותנו. והוא עושה את זה, הוא מעורר אותנו. תראו את האחדות. מה קורה כרגע? אבל חבר'ה, בואו נעשה את זה שמשיח בן דוד יבוא בטוב ולא ברע. כי המצב הזה הוא מאוד נזיל, הוא מאוד שביר. אם המתיחות בצפון תפרוץ, וחס וחלילה, חלילה וחס, החיזבאללה יפרוץ והאיראנים יצטרפו, תהיה מלחמה אזורית. ואז למה להגיע למצב הזה? יש פתרון לזה, לזעוק לאבא שבשמיים, שכל יהודי יזעק לאבא שבשמיים ויגיד, אבא, תחזק אותי, אבא, תקרב אותי אליך, אבא, תשמור על כל חיילי ישראל, על כל עם ישראל. חבר'ה, זה לא בושה, גם החילונים שבינינו. תתחזקו באמונה, תתחזקו באמונה. כל אחד שיקח על עצמו משהו. כל אחד שיקח על עצמו. בסופו של דבר נצטרך לעשות את זה. שהמשיח יבוא זה כבר יהיה מאוחר. אז כל אחד שיעשה את התשובה שלו בדרך שהוא יכול. אני לא אומר שכל אחד עכשיו ישמור שבת כהלכתה, אבל כל יהודי ויהודי שיקח על עצמו משהו, חבר'ה. אין פתרון אחר. הרופאים לא יכולים לעזור, הממשלה לא יכולה לעזור, רק בורא עולם יכול לעזור לנו. למה שנגיע למצבים קשים? שכל אחד ייקח על עצמו, שיגיד בבוקר ובלילה, כל יהודי ויהודי, גם אם אנשים רחוקים מאמונה, כל יהודי יש בו נפש ונשמה יהודית. להגיד שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ולדבר איתו בשפה שלנו, להגיד אבא, תחזק אותי, תקרב אותי אליך אבא, תשמור על עם ישראל, על החיילים שנמצאים עכשיו בגבולות. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד קשה. וכל הרבנים הגדולים וכל החוזים אומרים שאנחנו לפני גאולה. ולמה שהגאולה תבוא במלחמה קשה, בגוג ומגוג? למה? זה תלוי בנו, כל יהודי ויהודי. אנחנו ערבים זה לזה. חבר'ה, אל תירדמו. ראיתם מה קרה שהצבא נרדם והממשלה נרדמו, איך החמאס נכנס. אל תירדמו. אם אנחנו נהיה ערבים זה לזה ונעזור אחד לשני ונתמוך ביום יום, לא רק בשעות מלחמה, אהבת חינם, ולדבר עם הבורא, לזעוק לשמיים, להתחנן, כל אחד שיתחנן לבורא עולם. רק ככה אנחנו נצליח. ואני מבקש מכל אחד להעביר את הסרטון הזה
לכל החברים שלו בוואטסאפ, להעביר את זה, שזה יתגלגל וזה יחזק כל אחד ואחד. רק ככה אנחנו נצליח. אני מבקש מכם, בכל לשון של בקשה. ככה אנחנו נזכה לגאולה אמיתית. תודה רבה חבר'ה. תעבירו את זה כבר עוד היום. כל מי שרואה את זה, שיעביר את הסרטון הזה, יפיץ את זה עוד ועוד, שזה יגיע לכל בית בישראל. אני קטן, אני כלום, אבל בורא עולם העיר בליבי, במוחי, להגיד את הדברים האלה. תודה רבה לכם, ועם ישראל בסוף ינצח. אמן כן יהי רצון.